משפחת ויינרוט היקרה, מכובדיי כולם, אז אני באמת שמח להיות כאן ולנצל את ההזדמנות שניתנה לי לשאת דברים ממש בקצרה לרגל האירוע של השקת ספר יעקב ויינרוט, ואני מרשה לעצמי גם לייחד מילים קצרות לאישיותו של יעקב, שמעבר להכרת תרומתו הייחודית לעולם המשפט, נפלה בחלקי גם הזכות להכיר אותו, ונפגשנו מספר לא מועט מאות של פעמים, וזכיתי להכיר אותו גם בפרספקטיבה אישית, גם בתפקידים השונים שלי בצה"ל וגם בתפקיד היועץ המשפטי לממשלה. ומה שבאמת מאחד את הדברים, וזה לא סוד גדול, זה שתמיד ראיתי בפניי את ידענותו, חוכמה רבה, היכולת האנושית הבלתי רגילה להזדהות באמת ובתמים עם הזולת ועם המצוקות שלו. דבר שהוא לא פשוט, דרך אגב, לעורך דין, אבל אצל יעקב זה היה אמיתי. ויחד עם זאת, שהוא היה יודע להזדהות עם אותן מצוקות וקשיים שחווה הקליינט, הלקוח, זה לא שינה כלום לגבי היכולת שלו לתת עצות מקצועיות מעולות, מעשיות וחכמות לפתרון כל סוגיה משפטית שהובאה בפניו. וזה לא דבר פשוט, כי לפעמים כל כך מזדהים עם הלקוח שמפספסים את הראייה השכלתנית, ולפעמים כל כך רואים שכלתני שמפספסים את המצוקה של המנוח. אז הוא באמת ידע לשלב ולמזג, הייתי אומר, חום הנפש שמזדהה עם אותן מצוקות של הלקוח, ומצד שני קור רוח השכלתני שיודע לצאת את ההיצעה הנכונה, וכמו שאמרתי, היה לי קל הדבר בעיניכם. אז אני יודע שחקר אתם הולכים לדבר, אז אני אעשה איזה טיזר קטן לגבי השילוב והמיזוג, שאני חושב שגם הדבר הזה היה אצלו. גם השילוב והמיזוג של ערכי היהדות, שהוא הכיר אותם לפני ולפנים, וזה היה חוויה לשבת איתו ולשמוע את כל הפנינים שהיה מוציא דברי תורה והיה שולף אותם בידענות מופלגת, לבין ערכים של דמוקרטיה וגם חוכמות אחרות. באמת, אמרת 1,000 נשמות, אז אני חושב שזה נכון, זה דבר באמת יוצא דופן. אז אני חושב גם קודם כל לומר שבאמת זה ראוי שבערב הזה שמוקדש ליעקב התקבצו יחד באמת מיטב בנותיה ובניה של מערכת הציבורית המשפטית בישראל. אז שרת הפנים תהיה פה עוד מעט, נשיא בית המשפט העליון לשעבר פרופסור אהרון ברק, ראיתי פה את השופטים בדימוס ארבל, מלצר ודנציגר, שופטים נוספים, אנשי אקדמיה, מוקירי דרכו של יעקב, באמת גם חברים יקרים, גם שלי, הרבה מאוד שנים, וכל אחד לקח על עצמו, כמו יעקב, לקח משימת חיים של ביצור הקשר הזה בין הערכים היהודים של מדינת ישראל לבין הערכים הדמוקרטיים. אז המדינה שלנו, כמו שאנחנו יודעים, היא מדינה באמת יהודית ודמוקרטית, ואתם תדברו על זה עוד, כנראה לא מעט. אני לא רוצה לגנוב את זה, אבל מן הסתם התייחסו למה שאני אגיד. אז יש מי שסובר שהמדינה היהודית והדמוקרטית היא הרבה יהודית ומעט דמוקרטית, יש מי שסובר שהיא הרבה דמוקרטית ומעט יהודית. התפיסה שאנחנו מנסים, אני מנסה כיועץ משפטי לממשלה להנחיל, זה שהיא מדינה יהודית ודמוקרטית בצורה שלמה, תמימה זה לא אומר נאיבית, אלא באמת שלמה, 100% יהודית, 100% דמוקרטית, וזה לא שני מונחים שניצבים זה נגד זה, אלא שני מונחים שחוברו להם יחדיו על דרך הפיוט של אחד דודי, שמור את יום השבת לצד זכור את יום השבת, שניהם נאמרו בדיבור אחד. וכשאני מדבר על יהודים ודמוקרטיה, אז אני חושב שצריכים לדבר באמת על מזיגה, לא על גשר בין שני מונחים, כי גשר זה אומר בעצם שני מונחים שיש ניגודיות ביניהם וצריכים לגשר ביניהם, אלא על שילוב ומזיגה. ואני חושב שבערכים היהודים יש בתוכם תובנות אוניברסליות, עמוקות, על זמניות, ועקרונות דמוקרטיה, יש בהם גם ערכים יהודים. ואני חושב שיעקב היה הראיה שאפשר למזג בין הדברים. הערכים הדמוקרטיים והיהודיים בעצם נמזגו בדמות הייחודית שלו ובקורות חייו, אי אפשר היה להפריד ביניהם. והוא באמת היה ראיה ניצחת בראייתי לכך שיהודית ודמוקרטית בדיבור אחד נאמרו.
חלק ניכר משנותיי בעולם המשפט, גם אני הקדשתי לייצוג נאשמים, ועכשיו שמי שמכיר אותי יודע שתפקיד הסנגור שמייצג אנשים בשעתם הקשה, קרוב לליבי. ויעקב היה בעצם הסנגור האולטימטיבי, מעבר לזה שהוא היה אחד מגדולי הסנגורים שידע מדינתנו, באמת דמות ומופת, הרבה דורות הלכו לאורו ולמדו ממנו, ואין ראיה גדולה מכך, רואים פה, פגשתי כמה, שורת עורכי הדין המעולים שנמצאת פה, שכולם, הוא גידל אותם, יצאו מבית מדרשו, למדו ממנו, בין באופן אישי, בין מהופעות איתו. אני חושב שאפשר להגיד עליו בהחלט, שיעקב העמיד תלמידים הרבה, כולם סנגורים מהשורה הראשונה שלמדו ממנו ומדרכו. האישות שלו לא הייתה להסתפק במתן שירות משפטי מעולה לקוחות שלו, אלא הוא הציג את הלקוחות שלו בצורה העמוקה ביותר, במובן העמוק ביותר שניתן לעלות על הדעת. פרופסור אביעד הכהן תכף נשמע, אני תמיד אוהב לשמוע, אתה פה? אז ברשימה שלו, אני לצערי בסוף השבוע נהניתי מדברים אחרים וככה רפרפתי על הספר, לא היה זמן יותר מזה, מקווה שעוד כמה חודשים יותר טוב, אבל בכל אופן, ברשימה של פרופסור הכהן, אז הוא מתאר שיעקב ראה בלקוחות שלו פציינטים שנזקקים לטיפול. הוא הזדהה עמם, למד אותם, מצא את דרכו לנימי נפשם, סבל את סבלותיהם, כאב את הפסדם, כאילו היה זה הפסדו האישי, והוא קל לעמו כשהם ניצחו. וגם במסגרת הרצאה שגם היא מוזכרת בספר, בשנת 2014, בטקס הענקת תואר בוגר משפטים באוניברסיטת חיפה, אז הוא תיאר את הייעוד של עורך דין כמי שמתייצב לצד המצורעים של החברה, לצד מוקי הגורל שלה, לצד אלה שהחברה מעמידה אותם מרום וריה אצל עמוד הקלון. יותר מכך, נראה שגם הוא היה מבקש להסיט את האש שכוונה אל עבר הלקוח שלו אל עצמו, לספוג במקומו את הקביעות. וברעיון שהוא העניק לקובי מידן בתוכנית חוצי ישראל, הוא אמר שכדי שעורך דין יבין את הלקוח שלו, כדי שהוא יוכל לעמוד במקומו, הוא חייב לעבור תהליך של התבטלות אישית ולנסות להיכנס לתוך המרחב הפנימי של הלקוח. הוא אמר וקיים. הרעיון של ייצוג טוטלי מהסוג הזה בפני רשויות המדינה, הוא גם קשור לאותה מזיגה שדיברתי קודם לכן. הדרך שלו במידה רבה הייתה מבוססת על הדרך של המנהיגים שלנו, ההיסטוריים. וכך פרשת השבוע הקרובה, כמובן, יש לנו את הסניגור האולטימטיבי, אברהם אבינו, פרשת וירא, מנסה לשכנע בכל כוחו את הקדוש ברוך הוא לשנות מהתוכנית שלו להשמיד את העיר סדום. הוא עושה זאת בתבונה רבה וגם בלי מורא. הוא שם את עצמו במקום אותם חלקאים ונתקעים, ומי שצפוי לחטוף את האש הזו שתותח מהשמיים. ובמהלך הטיעון הקשה שלו גם שואל, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? וגם משה רבנו היה מוכן להקריב את זכרו לשם הצלת העם, כשלימד עליהם סנגוריה מופלאה לאחר חטא העגל, ועד כדי כך שהוא אומר, ואתה אם תיסח חטאתם ועם עין מכלינה מספרך אשר כתבת, זאת אומרת, הוא לקח את עצמו למקום האולטימטיבי של השמדה, מכלינה מספרך. וזה יעקב. אז אני מבקש באמת לברך את עורכי הספר, השופט דוקטור גרשון גונטובניק, פרופסור אבי ויינרוט וידידי דוקטור חיים זיכרמן וכל, אני אזכור את זה, חיים, מי שיושב מאחוריך, כן, בהזדמנות, וכל מי שבאמת טרח והשקיע כל כך הרבה. באמת מדובר במארג מרתק ועשיר של רוח ומשפט שמשקף באמת מקצת, וזה באמת מקצת, מהאושר של העולם הרוחני המופלא והמשפטי המופלא של יעקב. והמשימה הזאת הייתה משימה מורכבת מאוד, לאורך ספר שיעלה על נס את העולמות השונים והמגוונים שבהם מתעמק יעקב בחייו, ויבטא גם את אהבתו למילה הכתובה, והייתה לו אהבה עזה למילה הכתובה. והספר הזה, כפי שקיוו האורחים, אני חושב שהוא כן מצליח לעשות צדק ליעקב ולפועלו, והוא ודאי היה רווה נחת מן התוצאה, למרות שהוא היה מוכל אל הכבוד, דובי, ולמרות הכל אני חושב שהיה רווה נחת מזה. נשיאת בית המשפט העליון, השופטת אסתר חיות, הקדישה גם את הרשימה שלה בספר לנושא המחלוקת, לחשיבות שלה מצד אחד, ולצורך לקיים אותה באופן יניב ומכבד מצד שני. אני חושב שכולנו, משפטנים, שופטים, שרים, שרות,
אנשי אקדמיה, אוהבי ישראל בכלל, צריכים באמת לעודד שיח ביקורתי ונוקב, זה בסדר גמור, זה לגיטימי, לא צריך לטשטש מחלוקות, אבל השיח הזה חייב להיות שיח שבסוף מבקש לבנות, לקרב בין הלבבות ולהותיר את הקשרים שבנינו על כנם. מחלוקת שהיא לשם שמיים, שעליה החכמים אומרים שהם מרבים שלום בעולם. אז השיח הביקורתי הנוקב והמעמיק, הענייני והמכבד, הוא משקף גם את המסורת היהודית, גם את ערכי הדמוקרטיה, ממזג ביניהם, ויש פה בסופו של דבר לשפר את פועלנו. לסיום הדברים, אני מבקש להידרש לכבודה של אכסניה, במקרה הזה, הקריה האקדמית אונו, פקולטה למשפטים, ואני משוכנע שיעקב היה גם שבע רצון מכך, שערב שמוקדש לו נערך במסגרת האקדמית המכובדת הזאת והאהובה הזאת, עם הפעולה הנפלאה שנעשית כאן. הזכיר חיים קודם את אותם סטודנטים חרדים שנטלו חלק בספר וטרחו ועמלו, ואני חושב שהוא היה מאוד פשוט מאושר מהדבר הזה, וזה לא סתם היה כך. אז אני שוב חוזר להשתמש בכותרת של הרשימה של נשיאת בית המשפט העליון, ובאמת גם לאקדמיה יש תפקיד חשוב ביותר בקידום שבחה של המחלוקת ובשבח תרבות הדיון הראויה לה, ואני חושב שהערב הזה יהיה דוגמה מצוינת לכך, ואני מברך את מי שארגן וטרח, ותודה רבה לכולם.